מנקודת המבט של התודעה, היא מנסה לשנות את השינוי. היא רוצה שמה שמשתנה, ישתנה. יהיה אחרת. רק זה לא אמיתי. להתייחס לכל מחשבה כחלום, וחלום לא מנסים לשנות. גם החלום וגם זה או זאת שחולמת, למרות שזה לא זכר ונקבה, לא משפיע על מי שאני. ומי שאני הוא חסר העדפה. הוא גם לא תופס את זה שחולם, או את זו שחולמת. אז תתייחסו לחלום כחלום, ואז אתם אפילו לא עוזבים את זה. זה פשוט נעלם, זה עוזב אתכם. כן? מה זה אומר זה עוזב אתכם? זה נעלם וזה מאפשר לעצמכם להישאר נקי, טהור, בלי שום הפרעה עליו. הירוקת נעלמת ופתאום מה שנשאר זה המים, בלי הירוקת שכיסתה אותם, זה הכל. גם התודעה היא חסרת מנוחה והיא כל הזמן משתנה. אז רגע היא ככה, ואז היא אומרת, וואו, זהו, יופי, הצלחתי, אני רוצה את זה קבוע. ואחרי רגע זה משתנה, או זה חסר משמעות. כי אז בעצם אפשר להסתכל, אוקיי, נניח התודעה היא אומרת, אני מרגישה לא בסדר. אז מה? אני בתגובה. אז מה? למי אכפת בכלל? למי שאני אכפת? אז למי אכפת? זה שאכפת לה, זה לא אני. זה שלא רוצה את זה, זה גם לא אני. היא רק חולמת שהיא מעדיפה משהו אחר. רק גם בחלום היא חולמת כל מיני חלומות. אז ההתייחסות היא שזה בעצם לא משנה ואין לזה שום משמעות. ומהנקודת מבט הזאת חופש. לא? מצליחה להגיע לשם במיוחד, לא... משהו מאוד מסעיר אותי ואני לא מצליחה, אני מנסה לראות את זה, אני מנסה... זה משתלט עליי. מה? על מי שאת זה משתלט? תחושה לי שכן. אוקיי. איפה את מרגישה את ההשתלטות? אני כל כולי מושקעת בסיפור, לא מצליחה להתנפק, לא מצליחה... איזה סיפור? לא מצליחה לתרגל. את לא... דבר ראשון, לא צריך לתרגל בשביל להיות עצמך. לא מצליחה לתרגל בשביל להשקיט את הדעת. אז בעצם תתייחסי אליה כחלום. חלום זה אומר לא אמיתי. למה לנסות להשקיט משהו שהוא מלכתחילה לא אמיתי? אם היא לא אמיתית, תעזבי אותה לנפשה. עשיתי גם את זה, אני מנסה גם היום, כאילו גם עכשיו תוך כדי תרגול ניסיתי. זה מציף ומציף ומציף, אני לא יודעת אם אני לא מצליחה לראות את זה באותה מידה, או לא מצליחה, אבל זה מציף כל הזמן. מה מציף? מחשבות? מופיעות? מחשבות, תסכול, כעס, עצבות. כל אלה עולים בשביל להשתחרר, כן? זה תהליך של ניקוי, זיקוף. גם כשעושים ניקוי בגוף, כל הרעלים, כל הלחם, כל מה שיש בגוף,
יוצא מהגוף. זה אותו דבר. את נלחמת עם זה, זה משמר, אני ממש מתשת. כן, אז תני לזה, תני לזה, איך שאני רואה את זה, שרתת את זה, וצאת פנימה. מה הבעיה עם כעס כשהוא עולה? כאילו הכל ביחד מתערבב, קשה לי אפילו להגיד שזה רק כעס, או רק זה, או רק שיפוט, או רק... זה כאילו הכל התערבב במין משהו גדול, והוא... אוקיי, ואז מה? ואז קורה משהו אחד... ומשנה את זה. לא, קורה משהו אחד שאליו מתחיל ממש להגיד. זה תחושה. כל מה שקורה, מופיעות מחשבות מסוימות, ישר כל מחשבה היא בעצם, יש לה תחושה מסוימת, זה מעצים איזו תחושה פיזית בשדה של הגוף הפיזי, שלא רוצים אותה, ומתחילים להילחם איתה. רק ככל שמתמסרים לתחושה, לא חווים סבל. רק לא להילחם איתה, לבד לא להציף. היא כבר צפה. זה אשליה שאנחנו, שהתודעה צריכה לתת לה לצוף. היא כבר צפה. היא כבר עלתה. רק להיות עם זה. עם שליליות, עוד פעם זה לחזור להצהרה ושאלה. אני לא אמורה להיות מוצפת, האם זאת האמת. אני לא אמורה לחוות תסכול וכעס, האם זאת האמת. אני אמורה לחוות משהו אחר, האם זאת האמת. אני לא יכולה להתמודד יותר עם התחושות הפיזיות, האם זאת האמת. נמאס לי מהמחשבות האלה, האם זאת האמת. מי שאני בכלל מושפע ממחשבות, אם זאת האמת. אם הייתי משקיטה את המחשבות, הייתי יותר מאושרת. האם אני יכולה לדעת בוודאות שזאת האמת? מצב אחר היה יותר טוב ממה שקורה, האם זאת האמת. יש משהו אחר ממה שקורה, האם זאת האמת. יש עתיד כשאני לא מדמיין, האם זאת האמת. אז התודעה נעה מהצהרה להצהרה עם שאלה. ואז הם, כל המקומות שיש התנגדויות מתגלות. כמו הרעיון זה שאני אמורה להשתיק את המחשבות. אז אם אני אמור להשתיק את המחשבות, האם זאת האמת, אז ישר אני יכול לראות. אם המחשבות הושתקו לו. אני בכלל יכול להשתיק את המחשבות, האם זאת האמת. מי שאני זז, האם זאת האמת. הרצון להשתיק מחשבה, רצון זה כבר תנועה. איך תנועה תגרום למשהו לעצור, להיות ללא תנועה?
זה בדיוק הפוך, זה אבסורד.